אם הייתי אומרת לכם שיש דירה מוכנה, שהמפתח שלה רק מחכה להגיע ליד שלכם, החל מ-220,000 שקלים, הייתם אומרים שאני מגזימה, נכון? אז זהו, שלא. אין הדמיות או תהליך מסירה משוער, ממש כמו שאתם רואים. אתם יכולים להיכנס היום ולהתחיל להרוויח ממחר. ואיך זה כל כך פשוט, אתם שואלים? חברת פרו נדל"ן עשו את כל העבודה הקשה בשבילכם. טסו לגיאורגיה, בדקו פרויקטים ומצאו את הנכסים הטובים ביותר. דירות מרועטות קומפלט, ולא סתם ריהוט, יותר כמו סוויטה במלון. סלון, מטבח מובזר ומעוצב, אפילו הכוסות כבר בארון, רק מחכות לקפה הראשון שלכם בבטומי. עכשיו עזבו מה שאתם מכירים בארץ. אני מדברת על מגדלים מפוארים, קזינו, לובי ענק עם שומר בכניסה, בריכות, חדר כושר, והכל ברמת פרימיום. אז מאיפה כל הביטחון שלי לקנות דירה בבטומי? כל העסקה מלווה על ידי עורך דין. הדירה נרשמת על שמכם בטאבו, לא חקירה, לא מסמך מפוקפק, בעלות מלאה שלכם. ואם עוד לא סיפרתי לכם, בטומי היא היעד הכי מתפתח באירופה. תיירות עולה, מיסוי נמוך וביקוש ענק לשכירות. תשואות של 12% זה סטנדרט. דירה אחת בבטומי יכולה ליצור לכם הכנסה פסיבית קבועה בלי כאבי ראש. אז אם גם אתם רוצים דירה יוקרתית בעיר חוף מהיפות שיש, לחצו על הקישור כאן. והנכס הבא יכול להיות שלכם, עוד לפני שיגמר היום.